זהו אחד המצבים הטבעיים שלי. מצב מיוחד כשלעצמו. כי כשאני עומד על הראש, אף אחד לא יכול לעמוד על הראש שלי. זהו בעצם מלך התנוחות. כיוון שבלידה רגילה הראש יוצא קודם, והוא שמוביל אותנו למפגש הראשון עם החיים, הוא נחשב למלך. בתוכו התודעה, המוח, ויש הסבורים שגם משכנה של הנפש. אבא, יצאתי לשכונה, ביי. בראש נמצאים החיישנים שלנו, שאחראים על יכולת ההבחנה, האחסון והתגובה. זו בעצם התנוחה לחידוד החושים, שהכרחיים לחיים גם בג'ונגל המודרני. העמידה יוצרת איזון ויציבות בין הגוף לרוח. תרגול קבוע מזרים דם טהור לתוך תאי המוח, מגביר את כוח החשיבה והופך אותה לצלולה יותר. התנוחה מעוררת את בלוטות יתרת המוח והאצטרובל, שאחראיות על הגדילה, החיוניות והבריאות הכללית שלנו. חום הגוף נשמר, הריאות מתחזקות ונפטרים מהצטננויות ושאולים. תרגול קבוע מרחיב את האופקים ומקנה משמעות חדשה למושג לסמוך על עצמנו. תרגול התנוחה מומלץ מאוד לאלה המרגישים שהעולם הזה לפעמים הפוך. כשתעמדו על הראש תוכלו באמת להתחבר לחוויה שלו. שיבננדה אמר שמי שעומד על הראש 3 שעות ביום כובש את הנצח. אני חושב שמי שיש לו 3 שעות ביום כבר כבש את הנצח. האמת היא שהשדה של הנצח די פנוי. אולי נעשה מאמץ משותף ונכבוש אותו? במקום לכבוש דתות, עמים, אדמות, או את הכוכבים והירח, אפשר פשוט ללכת על כל הקופה, לכבוש את הנצח. אני ממליץ ללמוד את התנוחה עם מורה שמתרגל אותה בעצמו בקביעות ולאורך זמן, כדי לחסוך טעויות ושגיאות שמובילות לכאבי ראש, צוואר, כתפיים וגב. תודה.